אסור לאבד את הראש. פרשת השבוע, פרשת ויצא, ספר בראשית, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. והפרשת השבוע זה מה שהיא מספרת, איך יעקב הולך לחרן. בדרך כמובן אנחנו פוגשים את סולם יעקב המפורסם, אחרי זה הוא פוגש את לבן הארמי, בהמשך של פרשת השבוע הוא פוגש בלבן הארמי, תחליפו את האותיות הארמי, תראו שיצא רמאי. כמובן אנחנו יודעים שאחרי זה מה קרה, שהוא החליף את לאה ורחל, אבל ברוך השם בסוף הכל טוב, מאז יצא מתוק ומגיע, נולדים 12 השבטים, יוסף, לוי, ראובן, גד, אשר וכן הלאה וכן הלאה, כל 12 השבטים שאנחנו מכירים אותם. ואפילו לבסוף בונוס, והוא יוצא מחרן והולך הביתה, ברוך השם, נפטר מלבן הארמי, מפריד את הילדים, ככה הילדים לא זוכים להתערבב ולהיות עם לבן. רציתי דווקא להתעסק בנקודה של וילך חרנה. הרבי מלובביץ' שואל שאלה מאוד מאוד פשוטה ומאוד מרכזית בחיים שלנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות ושמקיפות אותנו מכל הכיוונים, כל שנייה, ברוך השם, שם עלינו עול גדול של תורה ומצוות. קמים בבוקר, מודעני, הולכים השירותים, רכבים נקבים, מריחים משהו, בודקים משהו, כל שנייה מצווה, ברוך השם. אנחנו זוכים, כל היהודים, מלאים מצוות כרימון, יש לנו הרבה הרבה מצוות ותפילים ושבת. עול גדול, עול גדול. אז למה לפחות הוא לא פטר אותנו, השם יתברך, מתרדות היום, מקישי הפרנסה וכו' וכו' והבריאות והקשיים וכן הלאה. אם היינו משוחררים מכל הפטרדות האלו, מה שנקרא תרדות הגשמיות, אז ברוך השם, איך אנחנו יכולים להתעסק בתורה ומצוות כל היום, ולשים את כל הראש שלנו בתורה ומצוות ולעשות, וכל היום ללמוד תורה. אז למה הוא נתן לנו את כל העול הזה? את התשובה אנחנו מוצאים בתחילת הפרשה. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. איפה הוא היה? איפה? בואו נראה את המהלך. יעקב אבינו, אני אקרא גם ישראל, יעקב אבינו, המובחר שבאבות, יעקב יצא מבאר שבע והלך לחרן. יש כאן מצב של ירידה רוחנית. הוא ישב בבאר שבע, ליד אבא שלו, בעולו של תורה, במקום שבו המצוות מזדמנות בנקל, והעבירות רחוקות מהעין. לעומת זה הולך לחרן. מה זה חרן? חזל אומרים חרן? כשמה קני, חרון אף של עולם. הייתה מרכז של עבודת אלילים, מידות רעות ושאר דברים שליליים. יעקב הלך לחרן, על אף כי כל זאת הוא הבין שלא יודע בעצם הישיבה של תורה. למה הוא הלך לחרן בעצם? כי הוא הבין שלא לא צריך כל היום לשבת בעולה של תורה. זה דבר חשוב וטוב, אבל זה היה טוב בתור שלב ראשוני, כשלב של הכנה. אבל לקראת ההקמה של עם ישראל, הוא היה צריך לצאת מהעולם הרוחני הקדוש ולרדת מטה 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 אל תוך הגשמיות, אל חרון אף של העולם, ודווקא שם לעמוד בכל הניסיונות. זה התשובה לשאלה שלנו. צריך לרדת למטה, צריך לרדת לעולם. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בעולם גשמי וחומרי לא כדי שיברח מן העולם וביהם בחינת מלאך. הוא לא ברא אותנו מלאכים, הוא ברא אותנו אנשים, והוא לא ברא את העולם הזה, את העולם הגשמי, שנהיה פה מלאכים. דווקא הוא עשה פה, התכלית היא דווקא לחיות בתוך המציאות של העולם, בתוך כל הקשיים, בכל הניסיונות, בכל הדברים האלו, וככה לזכך את הגשמיות, את החומריות שפה, ולהחזיר בו קדושה אלוקית. אומנם, אין האדם נדרש לחפש לו קשיים וניסיונות, כי לשון התפילה, ואל תאבני לידי ניסיון. אבל אם הקדוש ברוך הוא מזמן אותם לאדם, אלו להתייאש ולהיות מדוכא. יש ניסיונות, אין מה לעשות. כל אחד ואחד עם החבילה של הצרות שלו. אין מה לעשות. אבל מה שאנחנו צריכים לדעת זה לא להתייאש ולא להיות מדוכאים. אנחנו צריכים לדעת, כל בן אדם שעובר את הניסיון הזה, שההתגברות עליהם היא התכלית של כל חייו בעולם. ככה למדנו את זה. יצאנו מבאר שבע, יצאנו מהטוב והטוב והכל, וירדנו לפה על מנת לעשות משימה מסוימת, לזכך אותה, ובאמת לא פשוט. אבל כדי
לעמוד בקשיים, דרושה התנהגות מיוחדת. באף אותם אנחנו יודעים מיעקב, שהיה בדרכו לחרן, לקח מאבני המקור, איך אמרנו לפני סולם יעקב, כתוב שם בספר, בפרשה, ויקח מאבני המקום ויעשה מרשותיו וישכב במקום ההוא. זאת אומרת, הוא שם איזושהי חומה של אבנים מסביב לראש שלו. למה? למה הוא יגן רק על הראש? נשאלת פה שאלה. למה הוא יגן רק על הראש? שיגן על כל הגוף. מה? רק הראש חשוב. מה? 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 אם יורידו את הלב, אז הוא ימשיך לחיות? לא. אבל יש פה רמז מאוד גדול. כי יעקב לא חשש באמת מפני חיות רעות, כי הם יכלו לטוף את כולו, כפשוטם של הדברים. הוא חשש מפני חיות רעות במשמעותם הרוחנית, מפני כוחות הרע שעם מה הוא צריך עכשיו להתמודד. מזה הוא חשש. לפיכך הקיף את ראשו באבנים, דבר שסימל את נחישותו דעתו להשאיר את הראש לעצמו. צריך אומנם להתעסק בענייני העולם בפרנסה וכדומה, אבל לא צריך להשקיע בזה את הראש. זאת אומרת, הראש הכי חשוב, אנחנו מדברים כמובן בדימוי, במשל, הראש הוא הכי חשוב. הלב ברור שהוא חשוב, אבל הראש צריך להשאיר אותו למשהו אחר. יש גם בתהילים, בפסוק של דוד, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. נכון, מה זה אומר? איך הולך הפסוק? יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. בענייני העולם בצרכי הפרנסה צריך להשקיע את יגיע כפיך. הכוחות של העשייה, הכוחות שיש לנו בשביל לעשות דברים, למחור, לקנות, להיות פקידות, להיות מנכלים, להיות יושב ראשים, מה שנקרא כוחות העשייה, צריך להשקיע בפרנסה, יגיע כפיך. זה צריך להיות מושקע בצרכי הפרנסה. אבל מה, ולא את כל הנפש והאחריות הפנימית, אבל יש לנו נפש, ויש לנו נשמה ברוך השם טהורה, וזה, את הנשמה ואת הראש, ששם הראש מייצג, יש להשאיר לזמן פנוי ללימוד התורה ולקיום מצווה. כך מקמים בית יהודי אמיתי, וכך זוכים לאשריך וטוב לך. רציתי לקרות עוד שני הלכות קצרות בנושא הלכות מסע ומתן. צריך להיזהר מאוד שלא לענות את חברו, וכל המענה את חברו, בין שמוכר מענה, אתה לוקח, בין שלוקח מענה את המוכר, עובר בלב. שנאמר, ותתמכרו מכלל לעמיתך, וקנו מיד עמיתך, אתונו איש את חב, והיא השאלה הראשונה, אם את האדם בשעה שמכניסים אותו לדין. זאת אומרת, אסור מאוד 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 להנות, לרמות את החברים שלנו. כל יהודי ויהודי אסור. לא משנה באיזה סיבה, וזה אחד השאלות ששואלים אותנו, שאנחנו הולכים למעלה, כך אומרים חזק, כך אומרת הגמרא, שעולים למעלה במסכת שבת, שעולים למטה, שואלים אותך דבר ראשון, האם נסעת ונתת באמונה? פה הבן ישחיים מרחיב פה, אסור מהתורה לגנוב, אפילו פחות משווה פרוטה. מותר לקחת דבר מועט שאין דרך להקפיד עליו, כיסם אתה יכול לקחת ממישהו, לנקות שעיניו, אפילו אבל מידת חסידות הוא אומר פה, להימנע גם מדבר זה. אפילו כסם לא לקח מבן אדם, לשאול קודם רשות. הלכה ב', כשם שיש איסור הונאה במסע ומתן, כך יש איסור הונאה בסחירות ובקבלנות ובחילוף מטבעות. מה זה אומר? אומר ככה, נכנס לחנות וטועה משהו, ככה אומר הבן ישחי, נכנס לטעות, חנות וטועה משהו, כאילו כדי לקנות, ואין כוונתו לקנות כלום, הרי זה גונב דעת הבריות. וגם גזל בידו, כי אין בעל החנות מוכר למי שרוצה לקנות באמת. זאת אומרת, נכנסת לחנות, אתה רוצה לטעום משהו, ואתה לא מתכוון לבנך לקנות אותו, קלמנטינה, אתה סתם בשביל הנשנש, לא, בעל החנות כבר לא ימחה עליך, והוא מקפיד עליך. מסוכן, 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 אז צריך להיות שלא, אפילו לא נעונות בן אדם, בעונאה. באלף, ואסור בהי, ואסור בשום צורה, בשום דרך. שבת שלום.